מתפלל בך כל יום, אז הוא אומר לך, תקשיבי, כל יום אנחנו נוריד שעה. זה מקובל עלייך. הוא אומר, מה זאת אומרת? אתה תפסיק לגמרי, נכון? כן. יפה. אז תביני, זה נושא של אמת. אין דבר כזה איך אני אחיה, מה אני אחיה, זה הכל סיפורים. אם טוב לך לסבול, אתה צריך פעם אחת להבין, האם אני רוצה לסבול או לא. אם כן, אז גמרנו, לא תהליך, אין תהליך. אם זה טוב לך, מה, אם זה ככה, זה מה שיש, ואז זה המוח, אז זה בסדר, אז גמרנו, מה את מנסה בכלל לשנות? אל תשני את זה, ככה זה העולם. אבל אם את לא רוצה את זה, אז באמת אל תרצי את זה, אל תתרצי תירוצים. כשאת רעבה, את לא אומרת זה תהליך. אם את באמת רעבה, את הולכת ואוכלת משהו. את לא אומרת, טוב, טוב, חכה, בוא נכין אוכל, נכון? אם את ממש רעבה, את אפילו לא מכינה אוכל, את השאר אוכלת, את לא אומרת, חכה, יש תהליך להכין. כשבאמת רוצים משהו, את לא מחכה, לא מוכנה זה. אחד השקרים הכי גדולים זה הנושא של הדרך, שאומרך את תהנה בדרך אל המטרה. אבל כשאתה נהנה בדרך אל המטרה, אתה נשאר בדרך. הרבה אנשים נהנים בדרך אל המטרה, ואף אחד לא הגיע למטרה. למה אנשים לא מגיעים למטרה? כי הם נהנים בדרך אל המטרה. אז למה שהגיעו למטרה? אה? כן. מתקף בדרך, למה להגיע למטרה? כן. אז נשאר כל הזמן בדרך. עכשיו בואו נקרא לכם טקסט יפה. רוצים טקסט? אתה יש לו ספר? כן. יש לי ספר. אני אקרא לכם טקסט יפה. שקשור לענייננו אנו. עכשיו, אני רוצה להסביר לך למה אני בעצם לא עונה לך לשאלה מי אני. את שאלת מי אני, נכון? למה אני בעצם לא עונה לך לשאלה הזאת? כי אחרי השאלה הזאת, אני יכול לענות לך. ודרך אגב, אם את ישנית הוידאים או קודמים, אני עניתי לך. מלא פעמים. העניין הוא שזה לא העניין לענות לך תשובה. העניין הוא שתביני איך לשאול את השאלה. כי אחרי השאלה מי אני, תהיה לך עוד שאלה, עוד שאלה, עוד שאלה. אני רוצה שתשני את הגישה שלך. אני רוצה שתשני את הגישה, זה בתורה למד. אני רוצה שתשני את הגישה שלך, כדי שכשתשאלי שאלה... איזו? עוד א'. אני רוצה שכשתשאלי שאלה, שתהי ראויה באמת לקבל תשובה. מבינה? שתהי אמיתית. כי אם את אומרת, אני לא רוצה לסבול, ותוך כדי זה את גם אומרת, אבל בסדר, זה מה יש, וככה זה המוח, אז את לא באמת ראויה לקבל תשובה. אני, למה הדבר דומה? תתרגזו, למה הדבר דומה? נגיד, בנושא של אהבה. נגיד שמישהו אומר למישהי, אני אוהב אותך, אוקיי? אבל אני גם אבל אני יכול להסתדר גם בלעדייך. אז הוא לא באמת אוהב אותה, נכון? אם הוא אוהב אותה באמת, אז הוא לא יכול להסתדר בלעדיה. נכון? זה הרעיון של אהבה אמיתית, שאתה לא יכול להסתדר בלי הדבר השני. שיש לך תלות, אני כן הולך לתלות. זה אהבה אמיתית? כן, תלות. אוקיי. בעוצמת האהבה, בעוצמה של אהבה. אם אתה אומר למישהו, מה זה אהבה? אהבה פירושו, אני מרגיש טוב במחיצתך. זה נקרא אהבה. אתה ממלא אותי באיזושהי צורה. אהבה, את שאלת אותי פעם מה זה אהבה. אהבה פירושו, שאתה מרגיש טוב במחיצתו של מישהו. זה אהבה אמיתית או לא אמיתית? אמיתית. אם אתה תמיד מרגיש טוב במחיצתה של המציאות, אז אתה אוהב את המציאות, בסדר? אנחנו לא נגיד שתמיד אתה אוהב את המציאות, כי תמיד אתה מרגיש במחיצתה טוב. עכשיו סתכל. רגע, אנחנו לא שנייה, אהבה באיזה... סתם, פשוט... אוקיי, נניח בן זוג. מה זה אהבה? שאתה אומר, מה זה בעצם אהבה? אם אתה מרגיש טוב ליד שניצל, אז אתה אוהב את השניצל, אם אתה לא אוהב, זה הכל. עכשיו, אם אתה אוהב משהו, אבל אתה יכול להרגיש טוב גם בלעדיו, אז אתה לא באמת אוהב אותו, כי אתה אוהב אותו, אבל כאילו פחות. עכשיו, אם אתה אוהב מישהו, אבל אתה אומר לו, טוב, אבל תראה, גם בלעדיך אני יכול להסתדר, אז הוא אומר לך, טוב, אז אתה לא באמת אוהב אותי, כאילו, אתה, יש לך עוד, לא כל האהבה שלך כלפיי, אתה יכול להסתדר בעוד מקומות, אתה לא באמת מרגיש אותו רק עם חיצתי. מה זה נקרא לאהוב מישהו? מה המשמעות של מישהו? רגילה. רגילה. גם רגילה, גם של אחדות, גם של אלוהים, גם של הכל. בוא אני אלך איתך מהנמשל. אוקיי. הנמשל הוא פשוט. אלוהים יכול לתת לך טוב, במקרה אלוהים זה את, את יכולה לתת לעצמך טוב, אבל אלוהים אומר, אתה רוצה שאני אתן לך טוב? באמת תרצה שאני אתן לך אותו, כי אם את אומרת, תראי, אם היית אומרת, אני לא רוצה לסבול בכלל, ובאמת לא היית רוצה לסבול בכלל, לא היית סובלת בכלל. מאוד פשוט, לא רוצה לסבול בכלל, אם באמת לא תרצי לסבול בכלל, לא תסבלי בכלל. אתה רוצה לא לעבוד בכלל? אם באמת לא תרצה לעבוד בכלל, לא תעבוד בכלל. אם תרצה לא להתאמץ בכלל, לא תתאמץ בכלל. אם תרצה לא לסבול בכלל, תרצה להרגיש רק טוב, תקבל רק טוב. אלא מה? שאתה צריך
בשביל לקבל את הפרס הזה, כאילו כל מה שאתה רוצה אתה יכול לקבל. להיות ראוי. אבל איפה הראוי? הראוי שאתה באמת רוצה אותו. מה הכוונה פרקטית? אלוהים, אתה אומר לאלוהים, אלוהים, אני רוצה אותך. אני רוצה להיות כמוך, רוצה להיות אתה. אלוהים אומר, אין בעיה. אתה באמת רוצה להיות כמוני? עכשיו אם אתה אומר, עכשיו אתה אומר, אני לא רוצה לסבול, זה הכוונה, אני רוצה להיות אלוהים. אלוהים לא סובל, הראשון לא סובל, הוא הכי חזק. אבל אם את אומרת, אבל זה מה יש, אבל אין מה לעשות, אז איך נחיה? אז את אומרת, אלוהים, תראה, אני מאוד רוצה להיות כמוך, אני מאוד אוהבת אותך, אבל אני מוכנה להסתדר גם בגיהנום, כאילו, אני מאוד רוצה להוכיח אותך בגיהנום, אבל גם טוב לי בגיהנום. זאת אומרת, טוב, טוב, תשאר. מה שאת רוצה, תקבל. נכון, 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 מה שאתה רוצה, אתה מקבל, נכון, אמרת את הדברים כי הבאת, מה שאתה רוצה, כל הכבוד. אתה, לא, כי זה לא, לא, נסביר לך, כי זה לא שלא נותנים לך עד שתרצה. נותנים לך מה שאתה רוצה. מה שאתה באמת רוצה, אם את 20% רוצה להיות באוקיינוס ו-80% להיות בין הדגים שנושכים אותך, אז זה מה שאת מקבלת. אם את לא רוצה לסבול, ואת בו זמנית, נגיד שאת לא רוצה לסבול 10% או 50%, ו-50% אבל את אומרת, זה מה יש, זה תהליך, כל הסיפורים. כל הסיפור, את רוצה, הרי אם היינו יושבים, היית מוצאת עוד תירוצים. אין מה לעשות, וככה זה החיים, אין ברירה. בסדר, אז אתה לא באמת, אז לא באמת מציק לך. אז בסדר, אז תמשיך, מה שאתה רוצה, ככה זה טוב לך. אתה אומר, לא, אבל לא רוצה. אז למה, אז איך זה שאתה מוכן, איך זה שאתה מתרץ תירוצים? איך זה שהאדם מכיל בתוכו הצדקה לסבל? כשעושים לך עוולה, ואתה בטוח שזה עוולה, אתה לא מכיל בתוכך בשום צורה שהיא, אתה בשום צורה לא מצדיק את השני. אתה לא אומר, תקשיב, אולי הוא טועה, שום דבר. לא אמרתי כלום, אתה לא מכיל בתוכך את מה שאתה לא רוצה. אם אתה באמת לא רוצה, אתה לא מכיל את זה בתוכך. לא, אני לא... אני אסביר לך. נגיד שאת צודקת במשהו, מישהו מאשים אותך. אז אם את קצת לא צודקת, אז את עוד מסכימה, אז את אומרת, טוב, הוא קצת צודק למשהו מאשים אותי. אבל אם את עכשיו רוצה לעזור למישהו ונותנת לו את כל כולך, והוא מאשים אותך, את בשום פנים לא מוכנה לקבל את הדבר הזה, נכון? כי את לא מוכנה בשום צורה שהיא להבין אותו. לא רוצה להבין אותו. מה אני בא לומר? ברגע שבן אדם אומר, זה מה יש, אי אפשר אחרת, אין מה לעשות, הוא בעצם נותן אישור למי שגורם לו לסבול. זה כמו שמישהו מרביץ לך, ואת אומרת, טוב, אני מבין אותו, זה מה יש, אין מה לעשות, אתה כאילו מזדהה עם מי ש... מה שנקרא תסמונית שטוקהולם, נראה לי. שאתה מזדהה עם מי שחוטף אותך. יש לי כמה דברים בחיים שאני ממש לא רוצה. אם את ממש לא היית רוצה, אתם תראי, עליי את לא יכולה לעבוד. גם על המציאות את לא יכולה לעבוד. את יודעת איך אני יודע שאת רוצה אותם? כי יש לך אותם. עכשיו, מה שאת אומרת, אבל לא רוצה אותם. את רוצה אותם. אם באמת לא היית רוצה אותם, לא הלך אותם. יש לך בחירה. את רוצה שאני אקח דוגמה? ואני אראה לך שאני רוצה דוגמה? מה את לא רוצה? מה, אני לא רוצה? כן, משהו שאת לא רוצה. כן. לא משנה, תמציא דוגמה, תמציא דוגמה. לא, את לא, את זה החברה שלך, מה היא לא רוצה? מה היא לא רוצה? כן, נו, משהו, תני סתם דוגמה, זה לא משנה זה. סתם מחלה. מחלה. אם באמת לא היית רוצה את המחלה, יש לי שאלה, יש... אם באמת לא היית רוצה את המחלה, לא היית מתעלמת ממנה לגמרי. למרות שהיית... לא אכפת לך מכלום, היית אומרת, אני לבריאה. אבל את מוכנה לקבל את זה שאת חולה. אם בכל כולך, אם כל הרצון שלך כולו היה שאת לא רוצה את המחלה הזאת, אז מה שנקרא, היית משקרת עצמך לגמרי? נגיד משקרת. למרות שאני חושב שזה להגיד את האמת, להגיד שזה לא קיים זה האמת, כי במקרה זה באמת לא קיים. אבל... אבל היית אומרת לא קיים, אין, אין מחלה. נגיד עיוור, נגיד דוגמה עיוור, אומר לא עיוור. עד שהוא כל כך משכנע את עצמו, שהוא בחוויה שהוא רואה. מה, איך אני משכנע את עצמי שאין? את רואה? את רואה מה עשית? עשית? תקשיבי, תקשיבי, תקשיבי. את עשית עכשיו את מה שהיא עשתה, כמה? אבל אי אפשר. מה, אני משכנע את עצמי שאין, אבל אי אפשר, אבל אין אפשרות, אבל ככה זה, אבל זה מה יש, אבל אין ברירה, נכון? נכון? רגע, רגע, נכון? אם באמת לא היית רוצה את המחלה, לא אכפת לך משום דבר. אין מחלה, נגמר. מה זה הבלבול מוח הזה? אי אפשר. מה זה אי אפשר? אני החלטתי שאין ואין. מה זה אי אפשר? אני אומר, הנה, קיר, אין קיר. אם היית משוכנעת... משהו נמצא שם? לא, לא. עובדה שאת חושבת שיש. אם היית משוכנעת שאין קיר, היית עוברת דרכו.
אם היית כל כולך בחוויה שאין קיר, אתה עברי. ואת לא מנסה, כי אומרת, יש קיר, נכון? ביום שת... יש לי סיפור יפה. עכשיו אפשר לסתור את מה שאני אומר, איך שהוא, אבל לא משנה. אבל רגע, רגע, אבל אני רוצה להסביר לך משהו. אם באמת לא היית רוצה את הדבר, דהיינו היית שונאת אותו באמת, הוא לא היה קיים יותר. כל דבר שאת רוצה. את יכולה להעלים אנשים בככה, אם תשנאי אותם באמת. יש לי סיפור יפה. רגע, חכי, לפני הסיפור. שנייה. לפני הסיפור, המטרה זה בסיפור, אמרו מה הבנת? תרשם. מה הבנת, כן, אה? הבנתי שאם באמת לא הייתי רוצה את הדבר הזה, אז הוא לא אולי נמצא בחיים שלי. את יודעת מה זה נקרא? עוד פעם, אמא כנראה? אין כנראה, אנחנו לא בכנראה. זה באמת ככה, זה לא כנראה שזה ככה, זה באמת, אין פה כנראה, זה לא אולי, זה לא תיאוריה, זה באמת ככה. מה זה נקרא אם באמת לא הייתי רוצה? אם היית אומרת, כל זמן שהדבר הזה קיים, אני לא רוצה להיות קיימת, לא אני לא רוצה לחיות, לא רוצה להיות קיימת, ואם הוא קיים, אני מעדיפה לא להיות קיימת, בכלל, לא להיות בכלל קיימת, ואני מוכנה להיות קיימת רק אם הוא לא קיים, זה נקרא שאת באמת לא רוצה אותו, הוא לא היה קיים. למה? כי אם הוא היה קיים, היית מעלימה את עצמך. אבל את לא אומרת את זה, את אומרת את זה. את אומרת, אני, אם הוא קיים, אני לא רוצה להיות קיימת. זה או הוא או אני, את אומרת את זה. לא, אז זה אומר שאת לא באמת כל כך שונאת אותו, נכון? כי אם את באמת שונאת אותו, אז תגידי, או הוא או אני. או שהוא קיים, או שאני לא קיימת. וזה לא בעיה לא להיות קיימת. לא מסובך כל כך. אם באמת לא היית רוצה להיות קיימת, היית מוצא את הדרך לא להיות קיימת. כי את כבר לא קיימת, רק צריכה להבין את זה. אבל עוד פעם, לא לרצות באמת לא לסבול, או באמת לרצות לא לסבול, אוקיי? שאתה כל כך רוצה את זה, שלא שאתה אומר, אם יש לי את זה, אני לא חי. כי זה סתם. אתה אומר, טוב, אני מוכן לוותר על החיים פה. זה סתם, זה לא רציני. אומר, אני מוכן לוותר על הקיום שלי. אני לא רוצה להיות קיים, לא רוצה לדעת שאני קיים בכלל. אפילו לא כתודעה. אתה אומר את זה בצורה... לא, אתה תגיד את זה למי שאתה רוצה. אין לי בעיה שבאדם יעבוד על עצמו. אני אומר את הדברים כהווייתם. אם מישהו עכשיו רוצה לשקר... אתה מבין מה אני מתכוון? לא, אני באמת, אני רוצה... אבל הוא ממשיך לאכול, ממשיך לשתות, ממשיך לעשות הכל, הוא ממשיך הכל לעשות כרגיל, הוא לא אכפת לו באמת. עכשיו, אם היית שונאת את הדבר בצורה כזאת, שאת אומרת וטו, כמו יש וטו, את עושה וטו, את אומרת, אם הוא קיים, אני לא רוצה להיות קיימת. עכשיו, או הוא אני, אז הוא לא היה קיים, הוא היה נעלם. כי כל כך לא היית רוצה, שהוא היה נעלם. מה רצית, את הבנת? וזה לא כנראה, לא, לא, אנחנו לא מדברים בכנראה. כששומעת מישהו אחר, אז את אומרת, טוב, כנראה. זה לא כנראה, זה בדיוק ככה. למרות שמבחינתך זה תמיד כנראה, כי את לא בטוחה שמה שאני אומר זה נכון, אבל שתדעי לך שכשאני אומר משהו זה לא כנראה, ככה זה. כי כשאת חוזרת אחריי, את אמרת, חזרת אחריי אחר כך עם כנראה. אין פה כנראה, זה לא כנראה. הוא אומר לך כאילו שאין כנראה, את סתם לבדוק את זה, כנראה. כן, אבל את שתביני באינסטינקט שלך, אמרת, טוב, אז אם יש את זה בחיים שלי, אז כנראה, לא, אין פה כנראה, לא, זה מדע מדויק. זה בדיוק ככה. כאילו, אם באמת לא היית רוצה את זה, הראיתי לך שאת גם לא באמת לא רוצה את זה. אתן לך דוגמה. נגיד שאת חולה משהו, דוגמה, אוקיי? ואת אוכלת עכשיו משהו טעים, את נהנית ממנו? אם אני חולה? נגיד שעכשיו יש לך מחלה, דוגמה. נגיד, עכשיו יש לך מחלה, דוגמה, נגיד שעכשיו את חולה, סופנית, נגיד, בסדר? עכשיו, את אוכלת משהו, את אוכלת משהו, את נהנית מה אוכל? תלוי באיזה מחלה, לא משנה באיזה מחלה, את נהנית ממשהו? ממשהו, יפה, עכשיו תתרכזי. אם ממש, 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 ממש כואב לך, אתה לא חווה הנאה, נכון? יפה. אז אם את ממש לא רוצה את הדבר הזה, ואת עדיין נהנית ממשהו, זה משהו לא באמת מציק לך. כי אם הוא באמת היה מציק לך, אז כל יום היית חושבת איך להעלים אותו, לא היית חובת הטעם, לא חובת הריח, לא שומעת שמדברים איתך, כלום. אם באמת היית חובה, נגיד, כאב ראש או משהו, את אפילו לא שומעת שמדברים איתך, את לא נהנית מה, את לא חובת הטעמים, כלום. כי את באמת לא, כי את כל כולך מרוכזת בכאב ראש. מבינה? אז אם את אומרת, אני מאוד לא רוצה את זה, אבל את עדיין נהנית ממשהו, אז את לא באמת לא רוצה אותו. זה עובדה, את חיית בסדר, הנה, את עדיין נהנית, עדיין...
זה רלוונטי גם לגבייך, כי אחר כך שאת תשמעי ותגידי, אני לא באמת לא רוצה אותו, אין עובדה, אני נהנית פה, אני אומר לך, בוודאות אני אומר לך? ברור שזה נכון, כן. בוודאות אני אומר לך שגם מה שאתה אומר זה נכון. אני רואה את זה, אני רואה את זה, ואני אומר לצילה מה אני לא לעילה, וכל פעם אני רואה את התשובה. כן, שקט, אני רואה, זאת אומרת, לא משנה, כמו שאמרת, אני רוצה את זה. רק תבין, אני אסביר לך. למה אתה לא יכול להגיד בוודאות? כי בוודאות, לא, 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 לא. כי בוודאות זה רק אם זה נכון תמיד. ואתה לא יכול להיות בטוח שזה נכון תמיד. א' כל, אולי יש יוצא מן הכלל. ב' כל, אתה לא בטוח. ב' כל, אתה לא בטוח שזה הסיבה הנכונה באמת לגביך. אולי לגביך יש סיבה אחרת, אתה רק חושב שמה שאני אומר זה נכון וזה הסיבה. יכול להיות, אז אני אגיד, אוקיי. אל תזגזג, זה חשוב להבין את זה. אוקיי, אז אני... זה מדע מדויק. כל מה שאני אומר זה בדיוק מסתדר לך, אבל יכול להיות שזה שקר מוחלט ויש בך משהו אחר. נכון. יכול להיות שאם תהיה חכם עוד קצת, אתה תגלה שיש תיאוריה אחרת, שיהיה משהו אחר. יכול. ואני אגלה לך סוד, יש תיאוריה אחרת ומשהו אחר. כל דבר כאלה... אל תגיד בסדר, אני מסביר לך, ברצינות. כל מה שעכשיו אנחנו מדברים זה שטויות. אל תשכח את הפרט השולי הקטן. שכל מה שאנחנו מדברים זה שטויות. בוא. הכל. לא בואו, אולי. למה הכל? למה כל מה שאנחנו מדברים זה שטויות, למרות שזה בטוח שזה ככה? כי בסוף, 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 הכל אחד בכלל. אין שום משמעות לדיבורים שלנו. אז אל תהיה כל כך בטוח שזה ככה. כי למרות שאתה ממש בטוח שיש פה קיר, זה לא אומר שיש פה קיר. אתה ממש בטוח שאתה קיים, וזה לא אומר שאתה קיים. זה אתה בטוח בזה. אוקיי, אז אני לא בטוח. גם כשאתה קיים אתה בטוח. אני לא בטוח בזה, אבל יש לי... אתה רואה שזה החל, אתה רואה את ההתגלות של השכל הזה. כן, אני רואה. בסדר, זאת אומרת, השכל הזה, אני רואה אותו בא לידי ביטוי במקומות כאלה ואחרים. אני רואה את זה ממש כאילו... הבנת את ההבדל, הבנת את ההבדל. כן. אתה אומר, ודאות, זה כאילו זה מוחלטות, זה האמת המוחלט, מה פתאום? לא, אני חווה את השכל הזה, מתגלה בכל מיני דברים. איך, כאילו, למה אני רואה את זה? כי אני רואה שאת הרצון, למה זה לא נפתח עד הסוף? כי היום אני, דוגמה, בוא נגיד, אני 80% רצון כזה, אבל אני מרגיש שעדיין בעוד דברים מעניינים אותי, עוד דברים מעניינים אותי, עוד דברים מעניינים. בסוף תגלה שאתה לא על 80%, אתה על הרבה פחות. יכול להיות שאני גם 40%, סתם אתה חזר בשעה, אני לא יודע, אני מרגיש כראש שלי שאני יוצא מהמקום. אבל עדיין, אני מרגיש שעדיין הראש שלי במקומות אחרים, זה מה שאני עדיין לא מספיק רוצה. איך קוראים לאלה באמנות לחימה, שהוא ש... ההוא הקטנצ'יק הזה, האלה של הג'וג'יצו. שאתה כתבת שם בפייסבוק שמחשב... גרייסי. כן, גרייסי. עכשיו, מה נגיד גרייסי? יש לו בתמונה, אתה יודע מה יש לו בתמונה? יש להם במועדון קרב שלהם תמונה של גרייסי הקטן שם בלי יד, הוא אחד מהם בלי יד. כן, אוקיי. נכון? כי מה שקרה בקרב זה שהוא נלחם. שהוא שבור לו היד, יש לו שבור היד. כן, ונשבר לו היד. נשבר יד, הוא המשיך ללחם. לא אומר אותו כלום, המשיך ללחם. כן. והוא ניצח, והוא ניצח, ברור, הוא ניצח. כי הוא באמת רצה לנצח, אז הוא כל כך רצה לנצח שלא הציג לו שם כל שנשבר לו היד. אז הוא ניצח. כשהוא באמת רוצה, הוא מצליח. זה כל הקונספט של הגרייסי הזה. רגע, אז יש ספורטאים שכל כך משקיעים במה שהם עושים, ומתאמנים, וכל כך רוצים, בסוף הם מפסידים. כי הם לא באמת רוצים. הם לא באמת רוצים? הנה, קיבלת את התשובה. עכשיו תשאלי אותי, אם בן אדם באמת ירצה ויוכל לעוף באוויר, כן. כן? מה שאת רוצה. אם באמת תרצי לעוף באוויר, תעופי באוויר. מה שאת רוצה, לא תאמיני. אם תחקרי, נגיד עכשיו את רוצה לעוף באוויר, ותחקרי את כל מה שאפשר לעוף באוויר, ואל תקבלי שום דבר כאי אפשר. מה זה אי אפשר? לא, אני רוצה להבין למה הציפור עפה ואני לא עפה ואיך בנוי. השרירים שלי ואיך בנו השרירים של הציפור ולמה זה אף וזה לא אף ואיך בנויים האטומים ואיך ממירים מדבר לדבר וכו' וכו'. בסוף תצליחי לעוף, אם באמת זה יהיה חשוב לך. אבל זה צריך להיות חשוב לך? עד הסוף. לא, לא עד הסוף. צריך להיות חשוב לך, באמת חשוב לך, מספיק שזה יהיה באמת. מה הכוונה עד הסוף? שזה ימלא אותך החשיבות. את רצית לספר משהו. עכשיו רגע, מה אנחנו בעצם עושים כאן? אנחנו בעצם חושפים את דרכי התרמית שהאדם משקר את עצמו. אוקיי, בן אדם אומר, למה אני לא חווה, אם אליעד מספר שהכל טוב, למה אני לא חווה שהכל טוב? איפה הטוב הזה? איפה גן עדן? למה אני לא רואה? הנה גן עדן, איפה? למה אני לא רואה פה את הגן עדן? איפה? כי אנוס, איפה? הכל פה מת. הנה, כיסאות, זה הכל מת.
ואני אומר, למה בן אדם לא חווה את זה? כי הוא משקר. מה אני משקר? מה אני משקר? הנה שקר. את עצמו. אני לא רוצה לסבול, אבל אין מה לעשות. אני מאוד לא רוצה, אבל אני יכולה ליהנות מהאוכל. שקר, כי אם באמת לא היית רוצה, לא היית נהנית. כל התירוצים האלה, כל הטעיות הקטנות, בוודאות, מה בוודאות? כל, עכשיו זה, אני בעצם מראה לכם איך בן אדם משקר את עצמו. מי שיפסיק לשקר את עצמו, זה הכרטיס כניסה לגן עדן. זה הכל. התחייבות של 100% הצלחה. זה כל כך מוטעה, אבל כמו איך מזהים את הדברים? הנה אני מראה לך. אז הנה יש לך פרוג'קטור, שכל מה שעושה הוא תופס אותך, מראה לך הנה שקר, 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 שקר. כן, לא, אבל את צריכה לרצות את זה. אבל את צריכה לרצות. זה הכרטיס כניסה. לגן עדן, 100% הצלחה, 100% מה שאתם רוצים. לא, פשוט עכשיו. אולי נעשה ביור. לא, אני בא להגיד שהיא בהתחלה שאלה אותי שאלה, ולא נתתי לה תשובה. כי התשובה פה לא מעניינת. היא צריכה להיות, את צריכה להיות אמיתית. זה מה שמעניין. אם תהיה אמיתית, לא יהיה לך שאלה בכלל. את הבנתי שהשאלה בכלל מטופשת, מלכתחילה. מבינה, אני מנסה להסביר לך איך להיות אמיתית. כי את אומרת, במה אני לא אמיתית? נכון? אמרתי פעם, במה אני לא אמיתית? הנה, אני מראה לך, במלא דברים קטנים. אני לא רוצה, אבל אני כן רוצה, אני חושבת שזה, ואני בכלל רוצה משהו אחר, אני מאמינה בזה, ואני לא פתוחה בזה, ואני אמרתי שאני פתוחה, ויודעת, ולא. כל מיני סיפורים ועניינים. כמו נגיד את בהתחלה, שאמרת לו משהו, ואז הוא אמר, העיר לך, ואז אמרת לו, אבל זה היה בצחוק. עכשיו, עד שאמרת בצחוק, את בעצם רצית לשלול מה שהוא אמר, אבל זה לא השלילה נכונה. כי עצם זה שאמרת את זה בצחוק, גם זה אומר שיש לזה משמעות עבורך. יודעת מה אני מדבר, נכון? שבאתה... אבל זה גם כן שקר, שקר קטן, כאילו ניסית לשקר את עצמך, לא, אתה טועה, אני אמרתי את זה בצחוק. לא נכון, אז ראים לי בצחוק, אבל בצחוק הזה יש לו משמעות. או אתה בהתחלה, שאמרת לי משהו, אז אמרת, כן, אבל אם אתה אומר לי אותו, סימן שאתה יש לך משמעות עבורו, אז לא היית אומר אותו. השקר הקטן הזה... כן, זה שקר, דו... צריך לשים לב לזה. עכשיו, אבל השקרים הקטנים האלה, יש כמוהם 10,000 ביום. עכשיו, אז איך במכה אחת אפשר להרוג 10,000 שקרים? מה, איך? איך לשורש? על ידי... אם אתה מחליט להיות איש אמת, אתה לא תשקר, אינסטינקטיבית אתה לא תשקר. אוקיי, אתה מבין? אני אומר, איך אני עכשיו יכול לתקן את כל השקרים שלי? איך אני יכול לצאת מכל השקרים? אם אתה תהיה איש אמת, זה הוציא אותך מכל השקרים, כי השקרים זה סימפטומים של דברים, זה לא ה... הבנתם? מה הבנת? תסבירי. סיימו, אני אחליט שאני רוצה להיות איש אמת. לא, בוא נשאל את השאלה. קודם כל שאלה. מה השאלה? איך לצאת מכמות כל כך גדולה של שקרים? להחליט שאני רוצה להיות איש אמת. מה זה אומר? להתבונן. כן, אבל מה שאני בא לומר, אם את תהיה איש אמת, אז ממילא לא תשקרי את השקרים הקטנים. לא צריך עכשיו להתחיל לעבור שקר שקר. צריך להיות רק מודע לזה. עכשיו אני אגיד לכם עוד משהו. בתכלס, זה בסדר לשקר. שמעת? זה בסדר לשקר. תרכזו טוב טוב. זה בסדר לשקר. בתנאי שאתה יודע שאתה משקר. שומע? כן. זה בסדר גמור לשקר. בתנאי שאתה באמת מבין שאתה משקר. אני לא טענתי, דרך אגב, אני לא חושב... אני לא אמרתי שטענת או לא, אני רק אומר עליי כמה. לא, אני אומר לעצמי דבר. אוקיי. אני לא חושב ששקר זה דבר רע. אם לא היה שקר, לא היה פה כיסא. לא, לא, לא... אני אומר לך, אני בעצם. אוקיי, אני לא אומר שהיה... אני אומר ששקר זה לא דבר רע. כשאני אומר שאתה אומר שקר, אני כבר לא מסתכל על זה כמשהו שהוא... בסדר, בסדר, נכון, גם רע זה לא רע, גם רע זה לא רע. זה מתודולוגיה בשבילי להתפתח. גם רע זה לא רע, גם רע זה לא רע. מבחינתי שקר זה טוב, ואמונה זה טוב, ורע זה טוב. למה? לא, סבבה. כי אם לא היה שום שקר בכלל, אז לא היית מסוגלת לשקר את עצמך ולהגיד שיש כיסא. כי היית רואה רק ישות אחת. אבל בזכות זה שיש שקר, את יכולה לחוות שיש כיסא ולסבול. עכשיו מי אמר שזה זכות? אבל רק בזכות השקר יש סבל. אז כל העולם שלנו... נכון, נכון, בזכות השקר הוא קיים. אבל שנייה, אני רוצה להסביר לכם משהו. זה בסדר גמור לשקר, לא, לא, אני רוצה להסביר משהו מסוים, אוקיי? בן אדם צריך להיות איש אמת לגמרי. עכשיו, בן אדם, איך אני יכול לתקן את כל השקרים הקטנים שלי? התשובה היא פשוטה. אל תתקן, תמשיך לשקר. רק דבר אחד אתה צריך לעשות, רק תבין.
אני מתחייב לכם שמי שיבין שהוא משקר הוא לבד יפסיק לשקר. זה כבר לא יש...